OK， יופי, מצוין, יופי, מעולה, טוב. אחד, להחזיק בטן כל מה בפנים. שלוש, ארבע, מעולה, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, טוב, מירי, להחליק יד, טוב. בטן בפנים, גוף ישר. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, ראש למעלה, תשע, אחרון. מעולה. Okay, ready? ידיים ישרות. Go. אחת. אחת. שתיים. שתיים. שלוש. שלוש. ארבע. ארבע. חמש. חמש. שש. שש. גב ישר. שבע. אוקיי, עוד שתיים. Go. שמונה. 10